ערב טוב, ברוכים הבאים לוובינר של מכללת מגמות. שמי דודי פריד, אני מנכ"ל מכללת מגמות. למי שלא מכיר ככה כמה מילים על המכללה, אז כמובן שמדובר במכללה הוותיקה ביותר והמובילה בישראל ללימודי שוק ההון, וספציפית בתחום המסחר במניות וול סטריט. יש לנו מגוון רחב של קורסים, החל מניהול תיק השקעות בשיטת הניתוח הטכני, וכלה בלימודי מסחר במניות, קורס למתחילים, חסרי רקע, וקורס הטופ טרדר של שלמה קופר לבעלי רקע וסוחרים פעילים. המכללה בעצם נמצאת בין השאר גם בבעלות של החברה הציבורית קו מנחה, שמפעילה את בורסה גרף ועוד מוצרים שעוזרים כמובן לסוחרים. הסיבות העיקריות ללמוד במגמות, יש לנו את המרצים הטובים ביותר, אם זה מאיר ברק בנושא המסחר במניות, שלמה קופר שבעצם אחראי על כל הכשרת הסוחרים הפעילים והליווי שלהם בחדר המסחר שלנו, אייל גורביץ' המומחה בניתוח טכני ועוד. הקורסים מאוד מקצועיים ובעצם מובילים אתכם החל מהרגע שבו לצורך העניין אין לכם שום רקע ועד לרגע שבו אתם פועלים בצורה מקצועית לאורך זמן. אנחנו מלווים אתכם במהלך הקורסים ולאחר מכן עם שירות איתותים מלא, חדר מסחר לסוחרים פעילים והמועדון המשקיעים, אותו מועדון שבו היום אתם בעצם תהיו חלק מהוובינר הזה. זהו, אני אעביר כעת את השרביט לשלמה קופר, האנליסט הראשי והבכיר שלנו, שיעביר לכם את הסדנה בנושא של 120% על מניית אליבאבא. אז תהנו ונתראה בקרוב שוב. תודה. שלמה, בבקשה. תודה רבה דודי על דברי ההקדמה. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים למועדון המשקיעים. היום אנחנו ממש בסימן חג, 5 ימים לפני אחת ההנפקות שעומדות להיות, שעומדת להיות, ההנפקה שעומדת להיות ההנפקה הגדולה ביותר, ההנפקה הגדולה ביותר בהיסטוריה של וול סטריט. אז אנחנו ככה רצינו להזמין ולשתף את כולם כחלק באמת מהמשימה ומהחזון של מכללת מגמות להנגיש את המידע הפיננסי לקהל הרחב. אז אנחנו הערב, מועדון המשקיעים, ואני רואה כאן הרבה אנשים שאני מכיר, אני רואה גם אנשים שאני לא מכיר, מועדון המשקיעים הערב בסימן אליבאבא והנפקה, ומה זה אומר הנפקה, ואיך אנחנו יכולים להרוויח מהנפקה. אבל עוד לפני כן, כמה מילים על מועדון המשקיעים, המקום שבו כולנו כרגע מתארחים. אז אנחנו מדי שבוע, פעם בשבוע, בימי ראשון, בדיוק בשעה הזאת, ב5:30, אנחנו לוקחים שעה, שעה וחצי, ומדברים ומדסקסים על השקעות אטרקטיביות ואיכותיות בוול סטריט. כל שבוע ושבוע אני הולך לקחת אתכם יד ביד למסע מופלא בעולם ההשקעות עם הזדמנויות אטרקטיביות שאתם לא תמצאו באף מקום אחר, והיום זו דוגמה למה שאתם מקבלים מדי שבוע כאן. במסגרת מועדון המשקיעים אתם מקבלים מפגש אונליין חי מדי שבוע, כך שאנחנו, יש לנו את העסקה השבועית, ופעם וכבר אתם יכולים להיכנס לכפתור הדוקיומנטס שנמצא לכם בקצה התחתון בצד ימין, וללחוץ שם על דוח מועדון המשקיעים ל-14/9 ולקבל סקירה מלאה. הנה, אתם עכשיו יכולים ללחוץ על זה בצ'אט, לקבל סקירה שבועית מלאה מה קרה בשבוע האחרון. והנה אנחנו רואים פה את הכותרת, קרב העשור, נזילות סין והאינטרנט, ומה שמעניין אותנו זה מה הולך להיות בשבוע הקרוב, ועיקר הדוח מדבר על איך להתכונן לשבוע המסחר הקרוב, כולל ניתוח טכני על מדד ה-S&P 500. מדי שבוע יש לנו גם את העסקה השבועית, כאן אנחנו מנתחים את העסקאות גם על בסיס טכני וגם על בסיס פונדמנטלי. למעשה גולת הכותרת של מועדון המשקיעים הוא השילוב בין הניתוח הטכני לבין הפונדמנטלי, כאשר אנחנו אפילו שמים טיפה יותר דגש על הפונדמנטל זה מאשר הניתוח הטכני, בגלל שאנחנו כאן לוקחים במועדון המשקיעים עסקאות לטווחים טיפה יותר ארוכים. זה לא day trading, זה גם לא swing, בדרך כלל עסקאות לטווחים של מספר שבועות עד מספר חודשים, ולכן חשוב לנו להכיר את החברות ומה אנחנו לוקחים. לצורך העניין, העסקה השבועית שלנו הפעם היא על Home Depot. יש לנו כאן את כל הפרטים של העסקה, איפה להיכנס, תמיד אנחנו נכנסים במחיר הפתיחה ביום שני, אין כאן טריק
טריגרים, זה הדברים הכי הכי פשוטים, לא צריך להיות סוחרים, לא צריך לעבור קורס במסחר, צריך, כל מה שצריך זה או חשבון בחברת ברוקרים או חשבון בבנק, ופשוט להתקשר לפקידה ולהגיד, כן, אני רוצה לקנות את HD ביום שני בפתיחה, בכל רמה זה בסדר, יש כאן גם פקודת הגנה, אנחנו יכולים לקרוא בדיוק את הסיפור, למה אנחנו אוהבים את HD, כולל גרף המניה כאן בתחתית. אם לרגע נציץ איך תיק מועדון המשקיעים נראה, ואת זה גם הסוחרים שלנו מקבלים פה במועדון המשקיעים מדי שבוע, אז אני גם, אתם יכולים להיכנס לכפתור הדוקימנט, ללחוץ על תיק מועדון המשקיעים, אני אשלח לכם את זה עכשיו גם לתוך הצ'אט, ובואו נראה איך תיק מועדון המשקיעים שלנו נראה, ובאיזה מניות אנחנו כרגע מחזיקים. אוקיי? אז הנה אנחנו רואים שיש לנו כרגע 4 החזקות, מסודרות לפי תאריך הכניסה, כל מניה ומניה, כל עסקה ועסקה הומלצה, כפי שראיתם עכשיו את Home Depot HD, בצורה ברורה בפרק, דוח השבועי, טוויטר, זו אחת המניות הטובות ביותר שם שעדיין נמצאות בתיק מה-11 לאוגוסט, אנחנו כבר מחזיקים חודש ושבוע, מה שאומר שהעסקה הזאת מתקדמת בצורה נהדרת, שער כניסה 43-48, כרגע היא סגרה ביום שישי ב-52-11, ככה שאנחנו עומדים על תשואה של 20% או רווח למניה של $8.63, שימו לב שנקודת ההגנה על העסקה כבר עומדת על 49.90, זאת אומרת שאנחנו כרגע הבטחנו לעצמנו רווח של כמעט $6.50 למניה, ובהערות, גם הדוח אומר לנו, התיק אומר לנו מה אנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להמשיך להחזיק במניה, אלא אם כן כמובן נקודת ההגנה תגיע במהלך השבוע. יש לנו עוד שתי החזקות חיוביות, RHI ו-SE, שנכנסנו בשבועות האחרונים, 1% ו-3%, ועוד מניה טאפ, TAP, שנכנסנו בשבוע האחרון, שכרגע נמצאת בירידה של 12 סנט, אבל על מניה של 71.92, אז כרגע התשואה היא 0%, אבל אנחנו קידמנו כבר את נקודת ההגנה ל-69.90, כאן אתם תוכלו לראות את המניות החדשות שאנחנו ממליצים השבוע, ראינו כבר שמדובר ב-HD. מה עוד יש לנו במועדון המשקיעים? אחד הדברים הפופולריים ביותר שכולנו כאן, ומי שנמצא במועדון יודע להעריך זאת, מאוד מאוד אוהבים, זה את מדד מגמות 50. מדד מגמות 50 זה מדד שיצא לאור לפני כשנה וחצי, והוא מכיל בעצם את רשימת מניות הצמיחה החזקות ביותר במדד הראסל 3000, והוא אמור לספק בעצם למשקיע נקודת פתיחה טובה כדי לחפש את המניות האטרקטיביות ביותר, כאשר כאן אנחנו מחפשים, כדי שמניה תוכל להיכנס כאן לרשימה, היא צריכה לעמוד גם בפרמטרים של ביצועים טכניים חזקים מאוד על הגרף, אבל גם בנתונים פונדמנטליים חזקים. אז יש לנו 50 מניות, הן מתחלפות פעם בשבוע, יש עדכון, המניות החדשות, אתם תראו אותן בירוק, לצורך העניין השבוע נכנסו לנו GBX, מניה חדשה במדד, RD&T, SSYS מתחום ההדפסה בתלת מימד ויוטק, והוסרו גם 5 מניות שאנחנו יכולים לראות כאן באדום. בצד שמאל יש לנו כל הזמן תצועה של מדד מגמות 50 מול ה-S&P, אז אפשר לראות שעל פני התקופה ה-S&P עלה ב-47%, ועוד מדד מגמות 50 עלה בכמעט 102%. המטרה היא אגב לא לרכוש את כל המדד כאן, את כל המדד רוכשים כן בתי השקעות עבורם, אנחנו בהתחלה ייצרנו את המדד, המטרה שלנו היא לעבור על ה-50 מניות ולמצוא את המניות שמעניינות אותנו ביותר. מדי שבוע אנחנו גם עושים את הסינון הזה ואז יוצאים החוצה עם 5-6 מניות מעניינות, אטרקטיביות, שאנחנו יכולים להסתכל עליהן במהלך השבוע ולחפש נקודות כניסה. אוקיי, אז מבלי להכביר יותר מילים, דבר, ממש דבר אחרון, ובזה אנחנו מסיימים את ההקדמה. הנה הדף של מועדון המשקיעים באתר מגמות, כולכם יכולים להגיע אליו על ידי לחיצה על הלינק www.megamot.co.il/investors-club. מה אתם תמצאו בדף שלנו? ואולי דבר ראשון, רק כדי לבוא ולומר, יש לנו מבצע אטרקטיבי מאוד להצטרפות למועדון המשקיעים במחיר שאפילו אסור לנו לכתוב אותו, אסור לנו לפרסם אותו, אסור לי להגיד אותו. אז כל מי שרוצה לשמוע על המבצע החדש להצטרפות למשפחה הגדולה של מועדון המשקיעים שהולכת וגדלה כל שבוע ושבוע, פשוט לשים כאן בדף, עוד פעם במגמות COIL/investors-club, לשים פה את הפרטים שלכם, שם פרטי, שם משפחה, דואר אלקטרוני וטלפון, שלח, וכבר מחר ייצרו איתכם קשר ויספרו לכם על ההזדמנות הנהדרת להצטרף אלינו. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אוקיי,
אז כפי שאתם יודעים, ענקית קמעונאות האינטרנט מסין הגישה את המסמכים שלה מספר פעמים השנה, קיבלה כל מיני דחיות מהרשות לניירות ערך, הייתה צריכה להגיש את המסמכים שלה כמה פעמים נוספות, אבל סוף סוף היא יוצאת למה שהולכת להיות ההנפקה הגדולה ביותר בהיסטוריה. למעשה, ההנפקה מבטיחה סטטוס, את סטטוס המיליונר, למספר בעלי עניין, למשקיעי ה-VIP ולבנקאים שמובילים את ההנפקה הזאת. אבל בעסקה המסוימת הזאת, הרבה משקיעים רגילים הולכים להפוך לעשירים. וזוהי הסיבה שאני רציתי לדבר איתכם השבוע במסגרת מועדון המשקיעים של מגמות, בדיוק על ההנפקה הזאת. אתם מבינים? תחת נסיבות רגילות, נקרא לזה, רווחים גדולים במיוחד של הנפקות בדרך כלל שמורות לעשירים הגדולים בממילא. אבל ההנפקה הזאת של אליבאבא, שהולכת לגייס 21 מיליארד דולר סכום חסר תקדים, ההנפקה הזאת מגיעה עם יוצא דופן אחד, ועבורכם אותו יוצא דופן יכול להיות רווחי במיוחד. למעשה המחקר שלי הוביל אותי לדלת אחורית, ליצירת רווחים משמעותיים מאוד בהנפקת אליבאבא, שתלך ביום שישי, תתחיל תחת הסימול בבא. כבר עכשיו, אפילו עוד לפני שההנפקה יוצאת לדרך, אתם כבר יכולים להרוויח. כלומר, הרווחים שלכם עוד יכולים להצטבר לגדולים מאלה של המשקיעים המקוריים בהנפקה של אליבאבא. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא פעולה אחת בלבד. אתם מבינים, אני גיליתי דרך אחרת לקחת חלק משמעותי במה שהולכת להיות ההנפקה הגדולה ביותר בהיסטוריה של וול סטריט. יש חברה אמריקאית שהייתה חכמה מספיק כדי לבנות פוזיציה ענקית באליבאבא עוד לפני שנים. ונכון לעכשיו, כאשר אליבאבא החליטה לצאת להנפקה, אותה חברה אמריקאית חכמה עומדת לגשת לקופה ולפרוט את הכסף בצורה מאוד מאוד משמעותית ביג טיים. למעשה היא יכולה לקצור 12 מיליארד דולר ביום של ההנפקה, תשלום שעשוי יותר מלהכפיל את כל תזרים המזומנים של אותה חברה, והכל ביום אחד. עבור משקיעים קטנים כמונו, זה יכול להיות כיבוש השער הגדול ביותר של כל השנה. אני מדבר על זינוק של 120% עם פוטנציאל עלייה של כמעט 350%, אם אתם מספיק סבלניים ומוכנים לרכב על המניה הזאת למעלה, וזה הכל תלוי בכם. אני למעשה מצפה שהרווחים הראשונים יגיעו מהר וינבעו ישירות ממה שאני קורא לו אפקט הגל המסיבי של אליבאבא, שכבר מתפשט בכל השווקים הגלובליים, וככל הנראה הולך להסתיים דקות אחרי שההנפקה הזאת תצא לדרך ביום שישי. אז בלי מילים מיותרות, בואו נתחיל. אני כבר מבלה 13 שנים בחשיפה של הפעולות הפנימיות של השווקים הפיננסיים, ולמי שלא מכיר אותי, אני שלמה קופר, 13 שנים של ניסיון גם בהשקעות וגם במסחר בוול סטריט. שכרתי אצל אחד מבנקי ההשקעות הגדולים ביותר בוול סטריט, שכולכם מכירים את השם שלו, יש לי רישיון ברוקר אמריקאי, ובאמת שמתי לי כמשימה, שמתי לי כאתגר, הייתי אומר לזה, לעקוב, לחקור וגם לכתוב, וכתבתי על חלק מההנפקות פורצות הדרך הגדולות ביותר בהיסטוריה, כאשר המטרה שלי היא להנגיש את המידע הפיננסי שהוא די מסובך לאדם הפשוט שחובב שוק ההון, שמעוניין גם לייצר בצורה עצמאית רווחים עבור עצמו. ואני סיקרתי החל מההנפקה של גוגל בשנת 2004, שמאז ועד היום עשתה 1,000%, והנה יש לנו כאן את גוגל, אז הסימול שלה הייתה GOOG, יש לנו כאן גרף, ככה הכנתי לכם הפתעה להיום, גרף 5 דקות תוך יומי של היום הראשון של גוגל, והנה אתם יכולים לראות, ואני טיפה יגדיל פה, וכל אחד יכול אגב להגדיל לעצמו את המסך, הנה גוגל גרף 5 דקות, היום הראשון של המסחר שלה התחילה ב-100,
אתם יכולים לראות שביום הראשון היא כבר נסקה ל-104 דולר, אבל מאז היה לנו גם את טוויטר שהמריאה ב-63% בששת השבועות הראשונים שלה בנובמבר האחרון, וגם שם אנחנו השתתפנו בהנפקה ועשינו לא מעט כסף בהנפקה, ומי שיצטרף לצורך העניין אגב לדף הפייסבוק שלי, וכולכם אגב יכולים להיות חברים שלי בדף הפייסבוק ולקבל מדי יום עדכונים על וול סטריט וכל מיני סרטוני וידאו, גם מסחר בזמן אמת, גם סרטונים לימודים, כל יום אני מפרסם, אתם מוזמנים עכשיו ללחוץ, להגיע לדף הפייסבוק לבקש חברות, ככה אתם תקבלו את כל המידע הנפלא הזה אליכם כל יום ויום, וזו קהילה שהולכת וגדלה בדף הפייסבוק. אז טוויטר עשתה 63%, אם אתם תוכלו למצוא שם את הוידאו של המסחר עליה, או, ואפילו סיכרתי והייתי מעורב בהנפקות פחות ידועות אולי, כמו ביידו, מנוע החיפוש האינטרנטי, אז ביידו אני זוכר זינקה ביום הראשון שלה 354% ביום ההנפקה הראשון. ומה לגבי פוטבלי, זו רשת המזון בארצות הברית, שיצאה להנפקה בשלישי לאוקטובר 2013, והמניה שלה נסקה והגיעה ברביעי לאוקטובר, לשיא של $30.77, מה שהיה שווה זינוק של 120% ביום המסחר הראשון שלה. אבל למה ללכת רחוק? מי שנמצא איתנו ראה את החברה הישראלית ריווק, RWLK, נוסקת ב-116% ביום הראשון להנפקה שלה ביום שישי האחרון. זו חברה מיוקנעם שמפתחת מוצר שמהווה מעין שד חיצוני לגוף, מאפשר למשותקי גפיים ללכת כשהם זקופים במקום להתנייד בכיסא גלגלים, והמניה הזאת החלה את המסחר ביום שישי ב-$12, בשיא היומי הגיעה ל-$30, כשהיא סוגרת ב-$25.60, ומי שיכנס לפייסבוק שלי יוכל לראות גרף שאני הכנתי לכם, יוכל לראות את מהלך המסחר שלה בגרף 5 דקות בתוך יום המסחר, וממש מ-$12 עד $30 אפשר היה ללכת ולרוץ איתה ממש 100%, יותר מ-100% ביום מסחר אחד. כל אלה עליות נהדרות. אבל אם אתם לא אחד מאותם משקיעי VIP, או בעלי עניין, או מישהו עם חבר שיושב טוב אצל החתם, או סוחר יומי מקצוען עם שנים של ניסיון, אתם למעשה נשארים מחוץ למשחק, וזה כמובן חבל. אז רק להראות לכם מה זה אומר שאתם נשארים מאחורי המשחק. אני רוצה לרגע לקחת אתכם לדף, אני לקחת אתכם לדף הפייסבוק שלי, אוקיי, ובדף הפייסבוק שלי עוד פעם, www.facebook.com/shlomo.cooper, עוד פעם אני אעביר את הלינק כאן, שכולכם, אני אעביר עוד פעם את הלינק, כדי שכולכם תוכלו להיכנס ולצפות בכך, אוקיי? אם אנחנו נרד קצת למטה, אנחנו נוכל לראות את ההנפקה, את הגרף המצולם של RWLK, גרף 5 דקות, מהפתיחה, כניסה ב-$12, והיא עשתה פה יותר מ-100%, בחדר המסחר אנחנו לקחנו עליה 83%. אבל מה שזה אומר בדרך כלל, שאתם נשארים בחוץ, אם אין לכם את הידע, ואז זה כמובן חבל. זו הסיבה שאני נמצא במשימה. אני כל הזמן מחפש דרכים מסתרות, כדי לשכפל את הרווחים הגדולים של בעלי העניין, כשאני משתמש בתובנות שלי, בניסיון שלי, ובידע שצברתי בשווקים, כדי למצוא מסלולים עוקפים, רווחיים מאוד, עבור הסוחרים ועבור המשקיעים שלי. וכפי שאמרתי, הקהילה הזאת הולכת וגדלה. העסקה של אליבאבא מתאימה כאן כמו כפפה ליד. הפעם האחרונה למעשה, שבה אני ראיתי הנפקה כל כך גדולה, הייתה הנפקה של ויזה. הנפקה של ויזה ב-2008. ידעתי אז שוויזה הולכת להיות הנפקה מסחררת כבר מההתחלה, והראיתי לסוחרים שלי בזמנו איך לעבוד איתה. עכשיו, נכון להיום, ויזה, הסימול שלה בבורסה V, רושמת עלייה של 230%, לא רע בשביל מניית פיננסים ענקית, אבל העסקה הענקית של אליבאבא יכולה בקלות להאפיל, ולשים את ההנפקה הגדולה של ויזה, שעד היום היא ההנפקה הגדולה ביותר, לשים את ההנפקה הגדולה של ויזה בצל. שימו לב, אם הערכות בוול סטריט על אליבאבא עומדות להתגשם, הרי ששווי השוק של החברה הסינית הזו
הולך לטפס לעד 245 מיליארד דולר בלילה אחד. זה אומר שהחברה הסינית, שבכל שמישהו כאן בעולם המערבי הכיר אותה רק לפני מספר שבועות, היא בלילה אחד הולכת להיות יותר גדולה מאמזון, יותר גדולה מפייסבוק, או יותר גדולה מאי-ביי בהינף יד. זו הסיבה שרק ההודעה על ההנפקה שלחה גלים עצומים בכל רחבי השווקים הפיננסיים בעולם, והגל הגדול ביותר נוחת ישירות על הדלת האחורית של המניה, עליה אני הולך לספר לכם היום, וזוהי חברה שכדאי עוד לקנות אותה לפני שההנפקה בפועל מתחילה. 250 עמודים, 250 עמודים, זה היה מספר העמודים בספר שעליבאבא שיגרה לרשות לניירות ערך, הגיש לה כחלק ממספרי ההנפקה לפני מספר חודשים, מה שהתחיל את תהליך ההנפקה הגדולה ביותר בהיסטוריה בוול סטריט. החברה עצמה, עליבאבא, אגב, כבר הייתה רשומה למסחר, כבר נסחרה מספר שנים בהונג קונג, עד שנת 2008, אז היא נמחקה מהמסחר שם, והיא הייתה, ולא היה ברור בהתחלה כמה היא מתכוונת לגייס בעסקה, אבל היום, נכון לעכשיו, הערכות נוקבות באזור ה-20 מיליארד דולר, כאשר עליבאבא תצטרך למכור לציבור רק 12% מעצמה, כדי להגיע לכסף הזה, כדי לקבל את הכסף הזה, הגדול הזה, וזה פשוט מדהים. אז עסקה בגודל כזה, כפי שאנחנו יכולים לראות, וכאן בשקופית אנחנו יכולים לראות את כל ההנפקות הגדולות בכל הזמנים, עסקה בגודל כזה תגמד קודם כל את מלכת ההנפקות האחרונה ויזה, שגייסה 18 מיליארד דולר, 18 מיליארד דולר ב-2008, כאן בשקופית, זו שקופית שלקחנו, נתונים שלקחנו מבלומברג, והמחירים פה מתואמים מאינפלציה, ולכן אתם רואים שמ-18 מיליארד זה גדל, למעשה זה היה 19.65 מיליארד דולר, אבל בסוגריים רשום לכם, מתואם לאינפלציה זה היה 22 מיליארד דולר, וגם פייסבוק, פייסבוק בזמנו גייסה, פייסבוק, איפה פייסבוק, גייסה 16 מיליארד דולר, או 16.5 מיליארד דולר, זה גם יהיה יותר גדול מג'נרל מוטורס, שב-2010 גייסה 18 מיליארד דולר. עסקה בגודל כזה, הולכת לתת לעליבאבא לפחות שווי שוק של 168 מיליארד דולר, שזה נמוך מאפל ומגוגל, אבל גדול מאמזון, מאיביי ומפייסבוק. אגב, זה לגמרי לא מספר בלתי מוצדק, זה לא מספר מופרך, ושאף אחד לא יחשוב שמדובר בתמחור סטטוספרי ובלתי מבוסס, לא. עליבאבא היום היא אחת משלושת האופרציות האינטרנט הגדולות ביותר בסין, וסין זו הכלכלה מספר 2 בעולם, אני רוצה להזכיר לכם. לפי מסמכי ההנפקה, החברה הכניסה 5.6 מיליארד דולר בשנה שעברה, מתוכם לשורת הרווח הנקי הגיעו 1.4 מיליארד דולר, ככה שאנחנו לא מדברים כאן בשום פנים ואופן על איזה חברת סטארט-אפ כמו טוויטר, כמו פייסבוק או כמו ריווק הישראלית, שלא מרוויחות בדרך כלל כשהן מגיעות להנפקה, הן מגיעות רק עם חלום עטוף יפה בכל מיני פירוטכניקה שיווקים, לא, אנחנו כאן מדברים על, אנחנו כאן מדברים בפרה שמניבה מזומנים. המחירות המצטברות משלושת האתרים הגדולים שלה, האתר טאובאו, שזה פחות או יותר משהו כמו אמזון, tmall.com, שזה משהו כמו eBay, וג'יהו שואן, שזה אתר לקנייה קבוצתית, אלה שלושת האתרים הגדולים לסחר הרקמוני שהחברה מפעילה, ו הרווח, המחירות המצטברות מכל שלושת האתרים האלו הסתכמו שנה שעברה ב-248 מיליארד דולר. כמעט 20% מהעסקים שלה מגיעים ממכשירים סלולריים, מה שאומר שהיא חולשת היום בערך על 76% מכל הסחר האלקטרוני דרך הסלולר בסין. החברה גם מצהירה שיש לה 231 מיליון קונים פעילים, ושמונה מיליון מוכרים פעילים בין כל האתרים שהיא מפעילה, וזה גם נתון שעולה בקצב מסחרר. שימו לב שההכנסות של עליבאבא רק בשנה שעברה לפי מסמכי ההנפקה זינקו ב-72%. ערך השוק, כשאנחנו מנסים לחשוב עליו, ערך השוק הצפוי של עליבאבא לאחר ההנפקה הוא מאוד מאוד רחב, יש ספקטרום רחב של הערכות. ברעיון שנתן לאחרונה לרשת CBS, CNBC,
אסוואף דמודרן, שהוא פרופסור לכלכלה באוניברסיטת ניו יורק, הוא העריך את החברה ב-143 מיליארד דולר, או אם אנחנו נעביר את זה למניה, ב-60 דולר למניה. כלומר, אליבאבא, לפי דעתו, צריכה להיות שווה 60 דולר למניה. עוד פעם, הסימול של אליבאבא, בבא, B-A-B-A. אבל גם ראינו הערכות גדולות יותר לבאבא, ונתחיל לקרוא לה בשם של הסימול שלה, כמו שאנחנו עושים בתור סוחרים. אחרי שהחברה העבירה בפעם האחרונה דוחות שהיו טובים מהצפוי, אנליסט בשם קרלוס קירג'נר מבית ההשקעות ברנסטיין, הוא העניק תחזית ערך של 245 מיליארד דולר לבאבא, שזה פחות או יותר שווה ערך ל-10 פעמים טסלה ביחד, רק כדי להבין את הגודל והמספר שעומד מאחורי זה. אז למרות שכל הספקטרום הערך החזוי לאליבאבא, או לבאבא רחב מאוד, הנה אנחנו מדברים על בין 143 מיליארד דולר בצד אחד של הספקטרום, לבין 245 מיליארד דולר בצד השני של הספקטרום, כל הערכות האלו מייצרים מסר אחד עקבי. ההנפקה הזאת שעומדת על הפרק בסוף השבוע הזה היא עסקת ענק בגודל של גודזילה, הנפקה שתואמת מובילת שוק אמיתית וגדולה כמו אליבאבא. הגלים שההנפקה של אליבאבא יוצרים היום יתורגמו לאפקטים של גלי משנה קטנים יותר בהמשך. אנחנו לכן יכולים לגזור מסקנה אחת מתחזיות הערך שנקובות במאות מיליארדים עבור בבא. זו הנפקה שהולכת להיות מטען של אנרגיה רציני מאוד בתיקי ההשקעה של משקיעים רבים. אבל לא הכל בא בלי בעיה. מבינים? אם אתם לא משקיעים אולטרה עשירים וכבדים, או שיש לכם קשרים טובים מאוד עם הקודקודים של בנקי ההשקעות שמובילים את ההנפקה הזאת, וככל הנראה אתם צריכים להיות השניים ביחד, הסיכויים שלכם מפסיעים לקבל משהו בהנפקה היוקרתית הזאת. כלומר, אתם בתור משקיעים פרטיים לא יכולים לבוא ולקנות חלק מההנפקה הזאת. אתם לא יכולים לבקש להיות חלק מההנפקה הזאת. אבל היום, וזו הסיבה שאתם הגעתם לכאן היום, המטרה שלנו תהיה להסיר את המכשול הזה מהדרך ולהסיר למעשה את תלות מעל הזדמנות יקרה מפז עבורכם. לפני רגע אמרתי לכם לצפות לגלים משניים מהנפקת בבא. ואני לא רק שזהיתי את הגל המשני הגדול ביותר כתוצאה מההנפקה הזאת, אלא שגם גיליתי את הדלת האחורית כדי להרוויח מגל המשני הזה. אתם מבינים? אני מאמין שבאבא תשתמש בכספים שהיא תגייס בהנפקה הזאת, כלומר ב-20 מיליארד הדולר שהיא תגייס בהנפקה הזאת, כדי לרכוש את חברת יהו. הסימול של יהו אגב, Y-H-O-O, והסימול של אליבאבא, B-A-B-A, הנה זה נמצא לכם עכשיו בתוך הצ'אט, ככה שכולם יוכלו לראות. ככה שאני אומר עכשיו, כפי שאמרתי, במספר הזדמנויות בחודשים האחרונים, למי שנמצא איתי ועוקב אחריי, במיוחד מי שגם נמצא איתי בפייסבוק, לקנות את יהו עכשיו. ובמשך מספר חודשים אני אומר לה, משקיעים איתי, לקנות את יהו, לקנות את יהו. ההנפקה הזאת, כשהיא סוף סוף תצא לדרך, היא הולכת להציף את בבא עם כמות אדירה של מזומנים ויכולת למינוף כמעט חסרת תקדים בשווקים הגלובליים. ולכן, זה רק הגיוני שהחברה תחפש לצוד רכישות כדי להגביר את קצב החדירה שלה לשווקים חדשים, כדי להגדיל את מצבת הלקוחות של החברה וכדי להגביר את ההכנסות, והכל במקביל. אני מאמין שרשימת המשימות, ה-to-do list של בבא, כוללת גם שורה של השתלטות על יהו. זה פשוט עושה יותר מדי היגיון מכדי שזה לא יקרה, אפילו אם עסקה כזאת לא תתרחש בסופו של דבר, המשקיעים יכולים ליהנות רק מכך שיש להם את יהו בחשבון ההשקעות. זאת אומרת שהספקולציה שלנו היא שהאליבאבא תרכוש בסופו של דבר את יהו, ואז אנחנו באמת מדברים לא על 120% פוטנציאל, אלא על
אנחנו מדברים כבר על 350% של פוטנציאל עלייה, אבל גם אם בסופו של דבר הספקולציה הזאת לא תתממש, גם רק מלהחזיק את יאור, יש כאן הרבה מאוד היגיון, וזה צריך להיות מאוד מאוד אטרקטיבי עבור חשבון ההשקעות שלכם. אתם מבינים? יאור מחזיקה ב-24% מעליבאבא היום. כלומר, עוד קודם להנפקה, זוהי בצורה ברורה מאוד הדרך הטובה ביותר שלכם לקחת חלק בהנפקת הענקית הסינית לפני שההנפקה עצמה למעשה יוצאת לדרך. כמו סוד מדינה שהוא לא באמת סוד מדינה, ההנפקה של עליבאבא אומרת להיות, כפי שאמרנו, ההנפקה הגדולה ביותר של השנים האחרונות, ואולי גם ההנפקה הגדולה ביותר מאז ומעולם. ככה שלקנות את יהוא זו למעשה דלת אחורית כדי לקנות את ההנפקה עצמה. רק כדי להדגיש עד כמה אני מאמין ברעיון הזה, לא רק שאני קניתי מניות של יהוא במחיר של 36 דולר ליחידה, אלא אפילו פרסמתי על כך פוסט בדף הפייסבוק שלי, והחברים שלי בדף הפייסבוק גם ראו את זה, וקיבלו את זה בזמן אמת, ככה שמי שעוקב אחריי בפייסבוק, תמיד יכול להיות הראשון שיהנה מכך. יהוא השקיע מיליארד דולר בעליבאבא בשנת 2005, וכרגע היא מחזיקה 24% מהענקית הסינית. זה לא רק הופך את יהוא לכביש גישה צדדי לעליבאבא, אלא שההנפקה הזאת הולכת לתת אינפוזיה של מיליארדי דולרים ליהוא ולהקפיץ את שווי השוק שלה בגדול. לכן אני מעריך שאפקט עליבאבא ביהוא שווה בין 29 ל-30 דולר בתוך מניית יהוא. כלומר, מניית יהוא שווה בין 29 ל-30 דולר ביהוא עצמה. אני למעשה מאמין שמניית יהוא, גם היום, לאחר העליות האחרונות, נסחרת במחיר נמוך. נסחרת במחיר נמוך, למעשה במחיר נמוך מאוד. אם למעשה אני לוקח בחשבון שיהוא יפן עדיין מובילה על גוגל במונחים של חיפוש מקומי שם, ועליבאבא עצמה, הערך שלה הרבה יותר גבוה, החישוב שאני עושה, ותכף אני גם אראה לכם את החישוב הזה, אומר שמחיר של 50 דולר ליהוא הוא הרבה יותר הגיוני מהמחיר שבו יהוא נסחרת היום. במילים אחרות אני אומר שאם אנחנו מוסיפים את אפקט עליבאבא, הערך האמיתי של יהוא בטווח הארוך הוא משהו כמו 86 דולר למניה, או 105% מהמחיר שלה ביום שישי האחרון בבורסה. עכשיו, ייקח קצת זמן ליהוא להגיע לערך ההוגן הכלכלי שלה, אלא אם כן בדרך תתרחש רכישה של החברה על ידי עליבאבא כמו שאמרנו, וזה משהו שאני באמת חושב שהוא עוד הרבה יותר סביר ממה שהרבה מומחים אחרים היום מאמינים. ליהוא יש מספר דברים שעליבאבא רוצה, שעליבאבא לצורך העניין יכולה לעשות בהם שימוש. יש לה קודם כל גישה לשוק האמריקאי. יש לה מבנה רגולטורי מתאים וקשרים נכונים עם הרגולטור האמריקאי, ולזה יש הרבה מאוד ערך עבור חברה סינית כמו עליבאבא, שרוצה לקבל איזשהו כביש גישה לארצות הברית. יש ליהוא גם עסקים ומותגים שיהוא מחזיקה בהם שיכולים להפיק הרבה מאוד תועלת לעליבאבא. אולי הנכס הגדול ביותר שיש ליהוא זו רשימת השמות של משתמשים אמריקאים. ביום שאחרי הנפקת עליבאבא, הקרב על המשתמשים, הקרב על המנויים, הולך להגביר קצב בצורה מאוד משמעותית. אתם מבינים? חברות הטכנולוגיה הסיניות והאמריקאיות באמת התרכזו עד כה בשנים האחרונות בנוכחות ובשליטה הגלובלית. אבל בדרך הם התעלמו אחת מהשנייה על בסיס של חברה לחברה. אבל ההנפקה של עליבאבא עשויה להיות הסימן הראשון לשינוי. וזה יכול להציט קרב גלובלי על המשתמשים. אני חושב שעליבאבא היא חברה נהדרת. למעשה, אני הופתעתי כשאני ראיתי כמה כסף החברה הזאת עושה. היא יצרנית כסף פנומנלית, מדפסת של כסף. אבל אני חושב שהבעיה הגדולה ביותר של עליבאבא היום היא העובדה שהיא כבר שולטת ב-80%
מסגמנטים מסוימים בשוק, ולכן השאלה, מאיפה אליבאבא היום, כשהיא יוצאת ביום שישי להנפקה, מאיפה היא יכולה לגדול? צמיחת השוק האורגנית, כפי שהכלכלנים אוהבים לקרוא לזה, זו דרך אחת עבור אליבאבא לגדול. יצירת מוצרים חדשים, עסקים חדשים, שירותים חדשים, זו דרך נוספת. כניסה לשווקים חדשים, זוהי הדרך השלישית. רכישת רשימת שמות חדשה, שבה היא יכולה לעשות שימוש לצורך שיווק, זו דרך רביעית. ויש דרך טובה מאוד לאליבאבא, יש לה אפשרות לבצע מהלך אחד כדי להשיג את כל המטרות האלו בפעם אחת, וזאת רכישה. ויראו עבור אליבאבא, זו הרכישה המושלמת, זה היעד המושלם לרכישה. שימוש בחברה האמריקאית כדי לשים בפעם אחת יד סוחפת על רשימת השמות האמריקאית, רשימת השמות המשתמשים באמריקה, נראית כמו מהלך עם הרבה מאוד היגיון. הדרך שבה אני רואה את זה, יהו בפני עצמה, המניה עצמה של יהו, לא שווה הרבה. המנכ"לית של יהו, ותכף אתם הולכים לראות אותה, מריסה מאייר, לא מצליחה למשוך את החברה היום קדימה, למרות מאמצים רבים שהושקעו שם בגיוס כישרונות ובגיוס כוכבים לחברה, וכמו גם ניסיון לפתח תוכן מקורי ביהו, בדומה לנטפליקס ו-HBO, ומי שנכנס היום ליהו, גם ליהו פייננס, שזה אולי יותר קשור אלינו, אבל בכלל, לכל מיני מקטעים, לכל מיני סגמנטים באתר של יהו, רואה הרבה מאוד תכנים שיהו מייצרת, טלוויזיה של יהו. ועדיין, נתח השוק של יהו במדיה הדיגיטלית נפל מתחת ל-6%. ליהו אין נוכחות גדולה בשוק הסלולרי. שם הפרסום רושם זינוק של 81% בשנה האחרונה, וזו אחת הסיבות שפייסבוק, אגב, עושה כל כך יפה, והמניה שלה נוסקת לשיאים חדשים בשנת 2014. זו גם הסיבה שיהו זולה יותר על בסיס ערך ממה שכל החלקים שלה בנפרד, אם היינו מחשבים, היו מצליחים, היו שווים, או היו נותנים לנו את המחיר של יהו. אז כן, הנה התמונה של מריסה מאייר, אתם יכולים לשטוף את העיניים, זו המנכ"לית שמובילה את יהו, אגב בעבר היא נקראה גוגל גר, הבחורה של גוגל, ויהו שלפו אותה מגוגל, וכחלק מההנפקה, יהו עומדת למכור לא פחות מ-208 מיליון מניות, שזה 40% מהחלק שלה באליבאבא, מהלך שפתאום בבת אחת הולך לייצר ירושה פתאומית, של 10 מיליארד דולר, כולם הולכים להיכנס מיידית לקופת המזומנים של יהו. מה שאומר יותר, יהו הולכת להכפיל את כמות המזומנים בקופה שלה בלילה אחד. מאייר נמצאת כמעט שנתיים בתוך מאמצים עיקשים ובלתי מתפשרים לגרום למפנה אמיתי על מנת לייצר צמיחה ברווחים ולייצר צמיחה במחירות, אבל כל המאמצים האלה נכשלו, שוק על ירך נכשלו. המשמעות היא שמריסה מאייר הולכת להיות מאוד מאוד זהירה עכשיו, כשהיא צריכה לבוא ולהחליט ביום ראשון הבא, איך להשתמש בכל הכסף שיזרום ליהו ביום שישי בסוף השבוע הזה. היא יכולה להחזיר את הכסף לבעלי המניות שלה, דרך רכישת המניה בחזרה בשוק הפתוח, מה שנקרא בייבק, אנחנו במועדון המשקיעים מאוד אוהבים את הרכישות האלה, את הבייבקס, ודיברנו על, לאורך השנים האחרונות, על מספר מניות, מספר מניות שיש בהם תוכניות רכישה בחזרה של המניה בשוק הפתוח, מה שתמיד גורם לעליית מחירי המניה, אנחנו אוהבים לחפש את המניות האלו, יהו יכולה להודיע על תוכנית כזאת, זה אגב אחד הסיבות לעליות הדרמטיות בשוק המניות בשנים האחרונות, כמות הכסף האדירה שיצאו מקופות המזומנים של פירמות אמריקה לשוק, לבורסה, כדי לרכוש בחזרה את המניות ולדלל את כמות המניות בבורסה. יהו גם יכולה להחזיר בצורה אחרת את הכסף לבעלי המניות שלה על ידי דיווידנדים, או להתמקד בצמיחה של החברה על ידי רכישה של חברות סינרגיות לפעילות של יהו. אבל בחירה חכמה אנחנו צריכים להבין, בשלב הזה עבור מאייר, עבור מנכ"לית החברה, קריטית, כיוון שההזדמנות עכשיו נותנת למאייר את הסיכוי הטוב ביותר שלה
לסגור את הפער הגדול ביותר שנוצר בין יהו ומתחרות אינטרנט אחרות כמו גוגל ופייסבוק. הכסף של אליבאבא ייתן למעשה למריסה מאייר כוח אש אדיר לרכישת חברות. מה שהיא תעשה עם המזומנים באופן מאוד מאוד ברור יגדיר עד כמה היא יעילה כמנהלת, ולכן מריסה מאייר כרגע עומדת על הכוונת, אוקיי? עומדת על הכוונת של המשקיעים, של דירקטוריון החברה, להיות או לחדול. זה השאלה עבור מריסה מאייר. העסקים הנוכחיים של יהו הם חסרי ערך גדול באמת. עבודת תמחור שנעשתה על ידי רוברט פאק, שהוא אנליסט של בנק, של בנק גדול בארצות הברית, SunTrust, מי שמכיר STI, אנחנו זוכרים את זה גם בחדר המסחר האינטרנטי של מגמות. עבודת המחקר שלו הסיקה שההחזקה של יהו באליבאבא אחראית ליותר משלושת רבעי מהערך של מניית יהו, כלומר שהוא נותן רק $7 מערך המניה על פי אותו מחקר לעסקים הראשיים של יהו, רק $7 מהמחיר של יהו חשוב בעצם לעסקי הליבה של יהו, כל השאר שייך לאליבאבא. בואו נדבר קצת על החיים אחרי ההנפקה. באופן ברור מאוד אליבאבא מציעה נקודת ציר מרתקת שתיצור שינויים במגזר חברות האינטרנט. אם אני הייתי ג'ק מה, ג'ק מה הוא היושב ראש של אליבאבא היום, הייתי משתמש בהנפקה, ועכשיו אני מנסה לחשוב מה הוא הולך לעשות. אני, אם אני היושב ראש של אליבאבא, אני הייתי משתמש בכספים האדירים שאני מגייס $20 מיליארד, כדי קודם כל להוציא את יהו מהתמונה של מתחרה בי בשוק האינטרנט. הייתי משתמש ביהו כצינור דו-כיווני. הייתי משתמש בכל הידע המעשי שיהו צברה בנוגע לשוק הסחר האלקטרוני המפותח בארצות הברית, כדי לדחוף לשינויים בסין. באופן זה, אליבאבא תוכל לקפוץ מעל המתחרים שלה בבית בסין, ולתת לה רכישה של יהו ערך שעולה בהרבה על התמחור שלה היום. למעשה אליבאבא כבר היום מיישמת חלק מהמהלכים האלו בשוק הסיני. אליבאבא כבר רכשה יותר מ-100 פטנטים בארצות הברית בספקטרום רחב, החל מתהליכים של סליקת תשלומים ועד לחיפוש תוכן. היא מחזיקה היום חלקים גדולים בחברות מפתח כמו טנגומי, שזה שירות מסרים, או ליפט, תוכנה לשיתוף נסיעות ב-60 ערים שונות ברחבי העולם, ו... שלא יהיה לכם ספק, אנחנו בשבועות הבאים במועדון המשקיעים הולכים לשלב השני של הנפקת אליבאבא, לחיים שאחרי ההנפקה, ולמצוא את אותם חברות שאליבאבא הולכת לרכוש בארצות הברית, כי אין ספק שכמה חברות שנסחרות היום בארצות הברית, וזה הולך להיות השלב השני של ההרצאה הזאת, כמה חברות היום שנסחרות בארצות הברית הולכות להירכש בשנה הקרובה על ידי אליבאבא. אליבאבא עם הכספים שהיא הולכת לגייס בהנפקה הולכת לצאת לציד רכישות, הייתי מעריך בין 5-10 מיליארד דולר הולכים להיות מופנים כתוצאה מכספי ההנפקה לרכישת חברות אמריקאיות. אליבאבא יכולה גם לנצל את היכולות שלה מהשוק הסיני ולהשליך אותם, לנצל אותם על השוק האמריקאי. למרבית החנויות בסין לצורך העניין אין בכלל מודל מחירה פיזי. ובצורה הפוכה לחלוטין, החוויה המקוונת של הצרכן בארצות הברית בנויה סביב כמעונאות מקוונת, שהיא ההתפתחות של כמעונאות עם נוכחות של סניפים פיזיים, מלט ובטון. הסוחרים של אליבאבא יכולים למעשה למכור ביום בודד אחד יותר מכל אתרי הסחר המקוון בארצות הברית גם יחד. קנה המידה של אליבאבא הוא לא פחות ממדים, המספרים פשוט מסנברים. הנה אנחנו רואים על השקופית את... אנחנו רואים בשקופית את יושב ראש אליבאבא, ג'ק מה, שאגב מספרים שהוא בקושי התקבל לסדנה להוראה. אליבאבא היום אחראית ל-70%, רק להבין את המספרים ואת הגודל של אליבאבא, היא אחראית ל-70% מכל משלוחי החבילות בסין, שוות ערך קרוב ל-2% מהתוצר המקומי הגולמי הסיני, ורק להבין מה זה 2% מהתמ"ג הסיני, וולמארט לצורך השוואה היא רק 0.03% מהתמ"ג של ארצות הברית, לפי הנתונים האחרונים עם בלומברג. עכשיו,
בואו נחשוב לרגע על אוכלוסיית המשתמשים של אליבאבא, משרתת היום. אוכלוסיית ארצות הברית, גברים, נשים וילדים, כל האוכלוסייה מתף ועד זקן, נשים וילדים, מסתכמת ב-330 מיליון אזרחים. אבל רק האוכלוסייה המקוונת בסין, כלומר האוכלוסייה שעושה שימוש לרכישות באינטרנט, שעושה שימוש בסחר הקמעונאי, צפויה להגיע עד לסוף השנה ל-850 מיליון אנשים, כמעט פי שלוש מכל אוכלוסיית ארצות הברית היום. אליבאבא היא ללא ספק כבר היום ענק, גדל מימדים בממלכה המקוונת של סין. שני הנכסים של אליבאבא, טאובאו וטימול.קום, אחראים ליותר מ-90% של כל הסחר המקוון בסין לקוח ללקוח, ויותר מ-51% מכל המחירות הקמעונאיות של עסקים ללקוח. ככל שהצרכנים הסינים ימשיכו להגביר ולהציף את השווקים הגלובליים, אליבאבא הולכת להמשיך ולהשתנות ולדחוף את ההכנסות שלה למעלה, בדרכים שלמעשה החברות המערביות היום פשוט לא יכולות לדמיין. אליבאבא תגרום למחירות לקרות באופן כזה, שאחרת הן פשוט לא היו קורות, ובתוך התהליך להגביר צריכה שעדיין בכלל לא קיימת. הפוטנציאל פה, חברים, הוא פשוט עצום. בייחוד אם לוקחים בחשבון שהתחזית של הממשלה הסינית למחירות מקוונות ב-2014 עומד על כמעט 3 טריליון דולר, 2.9 טריליון דולר בפעם האחרונה שאני בדקתי, וזה נתון שמהווה בפני עצמו זינוק של 80% מכמות המחירות בשנה שעברה. במידה ואליבאבא תוסיף את הטכנולוגיה של יהו ואת ההיכרות הטובה של יהו בארצות הברית, אליבאבא יכולה להגדיל את העסקים שלה בסין מצד אחד, ולשחרר מאוד את הכישורים ואת הכלים שלה בשוק הסיני, אבל מצד שני, וזה הצינור הדו-כיווני, יהיה לה פתח יפה לשוק האמריקאי, שהוא מפותח ושהוא מבוסס. זו הסיבה שהופכת את הרכישה של יהו על ידי אליבאבא לכל כך הגיונית, ואולי אפילו מתבקשת. אז בואו נסכם ממש במספר נקודות, למה אליבאבא צריכה לרכוש את יהו, ולמה יש כאן כל כך הרבה היגיון, ואת כל המרכיבים של רכישה קלאסית. קודם כל, יהו עשתה את העבודה הקשה, והשקיעה את המשאבים הכספיים כדי לעשות זאת. לאליבאבא היא זו שמגיעה עם כיסים עמוקים מאוד, ויכולה בקלות למנף את הניסיון של יהו, מבלי להשקיע הרבה מאוד מאמץ וזמן, שהיא יכולה לקנות היום בזול יותר על ידי רכישת כל חברת יהו. אליבאבא גם נמצאת בצורה ברורה מאוד בדרך להובלה גלובלית. יהו זוכה להתעלמות רבתי כבר הרבה מאוד זמן, גם מגוגל, גם מפייסבוק, גם מאמזון, ועכשיו אליבאבא הולכת להיות חופשייה להשתמש ביהו כדי להפשיל שרבולים ולהיכנס לתחרות הסחר המקוון, האי-קומרס, בארצות הברית. ואם אנחנו לוקחים בחשבון את תמחור ההנפקה של אליבאבא, אליבאבא יכולה לקנות 10 פעמים את יהו ועדיין להיות עם עודף. אז אין לה בעיה לעשות את זה, זה לא ידרוש ממנה יותר מדי. לאחר ההנפקה, גם יהו וגם אליבאבא יהיו מוצפות במזומנים שיכולים להיות מנותבים בצורה מיידית, בצורה מיידית ואפקטיבית לניקוי המאזנים שלהם. זה לא שהמאזנים של אליבאבא ויהו מבולגנים נכון להיום, אבל מבנה הבעלות בשני החברות הוא מאוד מאוד מורכב, והוא יכול לעשות פשוט יותר, וזה גם יוריד כל מיני חסמים מהחברות המבנה. רכישת יהו גם תקנה גיוון גיאוגרפי לשתי החברות, וזו נקודת עוצמה שהוכחה כבר גם ביהו וגם באליבאבא. בסופו של יום זו כמובן השקעה ספקולטיבית, השקעה ספקולטיבית בהחלט. אין הבטחה שאליבאבא אכן תרכוש את יהו, אין הבטחה שזה יתממש. יש סיכוי שגם מאייר והשותפים שלה יבזבזו את הכסף שהם יקבלו ממכירת 40% מהנתח שלהם באליבאבא. אבל המציאות היום היא, ובואו נחזור למאייר, המציאות היום היא שהלחץ הוא על מאייר. ולאחר ההנפקה ליהו תהיה ההזדמנות להעלות את הערך של החברה לבעלי המניות
בדרך שהיא לא יכלה עד היום לעשות. וזה אומר שאפילו ללא רכישת יהוא, ללא רכישת יהוא על ידי אליבאבא, מניית יהוא בפני עצמה מייצגת מניה מעניינת מאוד להשקעה. בדרך כלל מצב של הנפקה, ואנחנו יודעים את זה הרבה מאוד, אומר שאתה משלם יותר בשביל לקבל פחות, אבל במקרה הזה המצב הוא הפוך. למעשה אני חושב שאתם משלמים פחות, ויש לכם את הפוטנציאל לקבל יותר, ובואו נראה באמת כמה יותר. אז נעשה קצת חישובים ונריץ קצת מספרים, כדי לנסות להבין כמה בעצם יהוא שווה, אוקיי? כמה מניית יהוא שווה. ולצורך כך אנחנו צריכים לקחת מספר השערות. והשערות האלה בעצם יבנו לנו את המחיר הנכון של מניית יהוא. בואו נניח שהערך של אליבאבא, אחרי ההנפקה הוא 168 מיליארד דולרינו, הקצה התחתון של הספקטרום. ובואו נניח שיהוא מוכרת 10% מהמניות שלה, והיא מקבלת לכן תמורתן 10% מ-168 מיליארד דולר, או 16.8 מיליארד דולר. המשמעות היא שישאר גם ליהוא נתח של 14% באליבאבא, יישאר לה בתוך המאזן. היא רק מוכרת 10% מתוך ה-24% שיש לה. אם הערך של אליבאבא יכפיל את עצמו ביום הראשון למסחר, החלק שנותר ליהוא יהיה שווה 47 מיליארד דולר. ולכן, אם אתם תוסיפו ל-47 מיליארד דולר, 16.8 מיליארד דולר מהמזומנים שיהוא הולכת לפגוש ביום שישי, אתם מסתכלים כאן על השקעה ששווה כמעט 64 מיליארד דולר. זה הערך של יהוא. זה הערך של יהוא ביום שישי. 64 מיליארד דולר שווי שוק. נחזור חזרה לרוברט וק, אותו אנליסט מסנטרסט, שטוען שהעסקים האחרים של יהוא שווים רק 7 דולר למניה. ליהוא יש 1.01 מיליארד מניות מונפקות, מה שאומר בחלוקה של העסקים שלה בכמות המניות שלה, הוא שסך כל העסקים שלה שווים 7.07 מיליארד דולר, כלומר 7 דולר כפול 1.01 מיליארד מניות שנסחרים בשוק. זה השווי של יהוא, 7 מיליארד דולר, קצת יותר מ-7 מיליארד דולר. אם ניקח את החלק של יהוא באליבאבא אחרי ההנפקה, 64 מיליארד דולר, ונוסיף אליו את הערך של העסקים האחרים של יהוא בשווי של 7.1 מיליארד דולר, הגלתי פה את ה-707, אנחנו מקבלים ערך של 71 מיליארד דולר אחרי ההנפקה. הערך הנוכחי של יהוא, נכון לעכשיו, גם לאחר העלייה המטורפת של המניה בשבועות האחרונים, שחלק מכם גם הרוויחו את כל העלייה הזאת, אלה שהיו איתי בפייסבוק, הוא כרגע, הערך שלה כרגע שווה 42 מיליארד דולר. ככה שעל פי המודל הזה, המחיר של יהוא צריך לרוץ עוד 70% למעלה עד לערך הכלכלי. עוד 70% למעלה. אבל על פי עבודת מחקר שעשה אנליסט של פייפר ג'פרי בשם מנסטר, זו הייתה כחלק מהעבודה המקדימה שלו לקראת העלאת הדירוג על מניית יהוא, הוא טוען שערך של 168 מיליארד דולר, שפה אנחנו מחשבים במודל הזה, עבור אליבאבא נמוך, נמוך מדי. לפי האנליזה שלו, אם נעריך את אליבאבא על בסיס המכפיל שהשוק נותן לחברות מתחרות ודומות לאליבאבא, שווי השוק של אליבאבא בכלל צריך לטפס ל-214 מיליארד דולר. מה פתאום 168 מיליארד דולר? הוא אומר 214 מיליארד דולר. והחברות המתחרות שמנסטר מסתכל עליהם כדי להעריך את אליבאבא, המכפיל שהוא מודד, הם שחקניות ראשיות בארצות הברית. מדובר על אמזון, מדובר על אי-ביי, מדובר על חברה סינית לסחר מקוון שרשומה למסחר בארצות הברית, טנסנט ובאידו. אלה החברות שהוא לוקח בחישוב שלו, באנליזה שלו. ולכן לפי מנסטר, ברגע שאליבאבא תהפוך לחברה ציבורית, היא תסחר לעבר היעד הזה, ערך של 214 מיליארד דולר למניה, ותכף אנחנו נעשה את החישור הזה. האנליסט אגב של פייפר ג'פרי הוא לא השחקן, הוא לא השחקן המוסדי היחיד שמתרגש לקראת הנפקת אליבאבא. לאחרונה, חברת המחקר הפיננסי מורנינגסטאר, מי שמכיר אותה, חברת אנליזה פיננסית מאוד מאוד גדולה, היא העריכה את אליבאבא אפילו במחיר גבוה יותר, ב-220 מיליארד דולר, והיא מצפה שהערך הזה ילך למעלה עד ל-226 מיליארד דולר. מה שאומר שאנחנו צריכים לחזור חזרה
ללוח החישוב, ולהתחיל את החישוב הזה מחדש, עם ההנחות היותר, בוא נגיד, ההנחות היותר אופטימיות. אז נשתמש בהערכות של פייפר ג'פרי ומורנינגסטאר, כדי לעשות הערכת שווי נוספת לפוטנציאל הערך של יהוא. בואו נניח שווי שוק של 220 מיליארד דולר לאליבאבא, זו נקודת אמצע הגיונית בין 214 מיליארד דולר של מנסטר מפייפר ג'פרי, והיעד הגבוה של מורנינגסטאר שהוא 226 מיליארד דולר. ומכאן אנחנו נשתמש באותה גישה שהשתמשנו קודם לכן במודל הקודם. אז בואו נניח עוד פעם שיהוא מוכרת 10% ממניות אליבאבא שברשותה תמורת 22 מיליארד דולר, ככה ש... ונניח שהערך של אליבאבא מכפיל את עצמו ביום הראשון למסחר, מה שאומר שהחלק שיוותר ליהוא, אותם 14% שיוותרו ליהוא, יהיה שווה 62 מיליארד דולר. תוסיפו את ה-62 מיליארד דולר ל-22 מיליארד דולר, המזומנים שיהוא פרטה ביום שישי, ואתם מסתכלים כאן על השקעה ששווה כמעט 84 מיליארד דולר, רק ההשקעה של יהוא באליבאבא במזומנים שהיא קיבלה, וב-14% מהמניות של אליבאבא שעדיין נמצאות אצלה במאזנים. רוברט פק, אם אני מזכיר לכם, האנליסט של סאנטראסט, טוען שהעסקים האחרים של יהוא שווים רק 7 דולר למניה, וליהוא יש 1.01 מיליארד מניות מונפקות, מה שאומר שהעסקים האחרים שלה שווים 7.07 מיליארד דולר, ועוד פעם אנחנו משתמשים במספרים האלו רק כדי לתת תמונה אפשרית לערך של יהוא אחרי ההנפקה. אם ניקח את החלק של יהוא באליבאבא אחרי ההנפקה, 84 מיליארד דולר, ואנחנו נוסיף אליו את הערך של העסקים האחרים של יהוא בשווי 7.1 מיליארד דולר, אנחנו מקבלים ערך של 91 מיליארד דולר אחרי ההנפקה. הערך הנוכחי של יהוא הוא 42 מיליארד דולר אחרי כל העליות, ככה שעל פי המודל הזה המחיר של יהוא צריך לרוץ עוד 117% למעלה עד לערך הכלכלי. הכל סופר. זוהי ההזדמנות של הדלת האחורית הגדולה ביותר עבור אליבאבא. תהיו בטוחים שאנחנו עומדים לעקוב אחרי ההנפקה עצמה ביום שישי הקרוב. ואם אין לכם מנוי בחדר המסחר שלנו עדיין, אתם יכולים פשוט להיכנס ללינק שנתתי לכם קודם לכן, www.megamot.co.il/investorclub. אני אפסיד, ישים פעם נוספת את הלינק כאן בחדר, לרשום בתיבת הפרטים בצד שמאל, למלא פה את הפרטים, ללחוץ על שלח, ואנחנו נחזור אליכם ונוכל גם לעניין אתכם בחדר המסחר שלנו, גם כדי שתבואו ותשתתפו בהנפקה המרגשת הזאת, ואנחנו מלווים כל הנפקה בחדר המסחר. תהיו בטוחים שאתם נשארים מחוברים אלינו, ותהיו בטוחים שאתם חלק מחדר המסחר הנפלא שלנו, וחלק ממועדון המשקיעים, כדי שאתם תוכלו לקבל עדכונים בזמן אמת לגבי כל המהלכים שאנחנו מבצעים, והזדמנויות אחרות נוספות. במהלך השבועות הבאים במועדון המשקיעים, אנחנו הולכים לבחון השקעות נוספות, דלתות אחוריות נוספות שאליבאבא הולכת לייצר ולפתוח אחרי ההנפקה, כלומר חברות שצפויות להירכש, שיכולות להיות מטרה להשתלטות על ידי אליבאבא. תודה רבה לכולכם שהשתתפתם איתנו כאן בערב המיוחד שאנו כאן במועדון המשקיעים. אני מקווה שהמידע שקיבלתם כאן הוא מידע שימושי, הוא מידע בעל ערך עבורכם. אנחנו וכל הסוחרים שלי והמשקיעים שלי, אנחנו נפגש כולנו פעם נוספת כמדי יום ראשון, שבוע הבא במועדון המשקיעים, יום ראשון, שעה 17:30. האימייל שלי נמצא על כל השקופיות לכל מי שרוצה ליצור איתי קשר, shlomo@megamot.co.il, ותמיד, תמיד, תמיד אפשר להתחבר אליי בדף הפייסבוק, וזה ה... דרך החדשה ליצירת קשר, facebook.com/shlomocooper, ועוד פעם, תבקשו חברות, ואתם תצטרפו לקהילה, ותקבלו הרבה דברים מעניינים מאוד לאורך כל השבוע. אז תודה רבה לכולכם שהצטרפתם אלינו, בהצלחה בהשקעות, ותסחרו חכם. ערב טוב לכולם. תודה לכולכם,
אני נשאר פה לשאלות, אם יש שאלות. נתי שואל לינק להקלטה, לינק יעלה רק מחר. מחר יעלה הלינק. אגב, עוד פעם, בדף פייסבוק שלי, אפשר יהיה לקבל מחר את הלינק כבר במהלך הבוקר. ליאור, בוודאי שאנחנו לא רק רוצים לסחור ביו, אלא גם באליבאבא, אבל אליבאבא כבר תלוי, באליבאבא אנחנו לא הולכים להשקיע, באליבאבא זה כבר עניין של לסחור, וצריך להבדיל בין השקעה, כמו שאנחנו עושים עכשיו ביו, לבין המסחר באליבאבא. את אליבאבא אנחנו סוחרים לפי טכניקת מסחר מאוד מאוד ספציפית, שאני אישית למדתי אותה בוול סטריט לפני 10 שנים, והבאתי אותה בצורה שלמה ומלאה פה לארץ. יש כבר מאות סוחרים שלמדו את השיטה שלי בהנפקות, גם למסחר של דיי טריידינג, מסחר יומי, וגם למסחר של סווינג. רק כדי לתת לכם הבנה, בשיטה של ההנפקות שאני מלמד, תיק סווינג יכול להכפיל את עצמו תוך 3-4 חודשים. חלק מכם אגב שיושבים ממש פה בחדר המסחר עשו את זה כבר והכפילו את התיקים, ואני כמעט כל שבוע מגיע אליי סוחר שלמד אצלי ומראה לי את התיק שלו שהכפיל את עצמו כתוצאה מההנפקה. חלק מהסוחרים שלנו לומדים לסחור תוך יומי את ההנפקות, שזה דבר מאוד מאוד מרגש, וזה בדיוק מה שאנחנו עשינו, זה בדיוק מה שאנחנו עשינו בשבוע, ביום שישי האחרון, ב-ReWalk. רק אולי כדי להראות לרגע את ReWalk, אני אנסה לשדר כאן גרף. אוקיי, רואים את הגרף, נכון? אנחנו נעבור כאן ל-RWLK, וככה בתשובה לשאלה מה אפשר לעשות בהנפקה עצמה. אז הנה החברה הישראלית שדיברנו עליה קודם לכן, מיוקנעם, החברה הישראלית שהונפקה. אנחנו לצורך העניין ביום שישי לקחנו אותה פה, מאזור ה-$12, ובעצם שכרנו אותה, ושימו לב איך היא טיפסה, וכאן אנחנו מדברים כל נרו 5 דקות, תוך שעה, המניה הזאת לא עמדה כבר ב-$12, עמדה כבר ב-$20, ו3 שעות לאחר מכן היא כבר עמדה ב-$27, הגיעה פה לשיא $30, כלומר המניה הזאת עשתה יותר מ-200% בשיא שלה ביום שישי, היא סיימה את המסחר ביותר מ-100% למעלה, 120% למעלה, וזו הנפקה מדהימה. עוד פעם, זה תלוי בטכניקת מסחר שלנו, שאנחנו מלמדים אותה, וגם מי שיהיה איתנו בחדר המסחר ביום שישי יוכל לסחור אותה. האם תהיה לנו הזדמנות מסחר על אליבאבא לדיי טרנינג או לסווינג, זה אני לא יודע, זה תלוי באיך אליבאבא בסופו של דבר תיסחר. מנשה שואל האם מחר לדעתי ReWalk תמשיך לעלות, אני לא יודע אם היא תמשיך לעלות, אני רק יכול להגיד לך דבר אחד, כך נראה הגרף הדיילי של ReWalk, ואם היא הולכת מעל $30, אני הולך להיכנס לשם, בדיוק אגב כמו שאני נכנסתי למובילאי מעל 39.40, עוד חברה ישראלית לפני קצת יותר מחודש, ומ-39.40 המניה הזאת כמעט הכפילה את הערך שלה, אז אני לא הולך להיכנס בליינד, אני לא הולך להיכנס בצורה עיוורת, רק אם המניה תטפס מעל $30, כלומר היא תהיה יותר גבוה מהשיא שאותה השיגה ביום שישי, אז זה יהיה העיתות שלי שיש כמה משקיעים מאוד מאוד גדולים שרוצים להיכנס ל-ReWalk ולא יצטיידו בכמות המניות המספקת, וזה מה שישגר את ReWalk למעלה, ושם אני רוצה לתפוס את ההזדמנות, מעבר רק למסחר התוך יומי, ליהנות מהתנועה למספר ימים. נכון, מעל $30 מרדכי. שלמה שואל, בני שואל, מה יכולה להיות ההשפעה על ביידו? אז זה יכול ללכת לכמה כיוונים ההשפעה על ביידו, אבל באופן מאוד מאוד ברור, אם אנחנו לוקחים בחשבון שאליבאבא אולי הולכת לרכוש את יאו, ואז הולכת לייבא את יאו לסין, ויאו היום זה כבר ביפן המנוע החיפוש הפופולרי ביותר, אז יכול מאוד להיות שתהיה השפעה שלילית על ביידו, ככה אם אנחנו מנסים לחשוב על זה. בואו תוך כדי אני אכניס לכם את הפייסבוק שלנו, כך שאתם תוכלו לראות, אוקיי? אז הנה הפייסבוק שלנו, או הפייסבוק שלי יותר נכון, עוד פעם, תחפשו שלמה קופר באנגלית, אתם תגיעו אליי, תעשו חברות, אני כבר רואה 11 אנשים שביקשו חברות, והנה האיתות על ReWalk בזמן אמת בפייסבוק, ככה המניה נראתה, זה עוד במהלך המסחר, בדקות הראשונות של ההנפקה ביום שישי. שלמה שואל, אם יאו תגיע למשל ל-$90, אליבאבא לא תוכל לקנות אותה. לא יקרה דבר כזה, זאת אומרת, שלמה, הקשר הרי של
יהו תלוי באליבאבא. תלוי באליבאבא, כי הרי יהו מחזיקה 24% מאליבאבא, והיא תחזיק אחרי ההנפקה ב-14% מאליבאבא. אז כל עלייה ביהו יכול לנבוע רק כתוצאה מעלייה באליבאבא, לכן אחד קשור לשני. המחיר של יהו לא יעלה בלי המחיר של אליבאבא. דניאל כותב, יהו עשתה רלי של 20% בחודש האחרון, על פי דעות נוספות, המחיר קרימים של יהו משקף את כל הפוטנציאל, מה לך בעניין? אז דניאל, אני ראיתי כאן שני תמחורים, שהתמחור הנמוך מדבר על 70% של עלייה, והתמחור הגבוה מדבר על 120% של עלייה, ויכולה להיות עלייה עוד הרבה הרבה יותר גדולה, אם אליבאבא בסופו של דבר תרכוש את יהו, אז אנחנו לא מדברים רק על 120% של עלייה, אלא אנחנו מדברים על מאות אחוזים של עלייה. ואגב, כל 20% בחודש האחרון, זה לא דבר מוזר, את הכל אנחנו ידענו, כל הנתונים היו לפנינו כבר חודשים ארוכים, וזה בדיוק מה שיפה בעולם ההשקעות, שבעולם ההשקעות אתם פשוט, יש לכם זמן ואתם יכולים לנתח, וברגע שאתם מנתחים נכון את השוק ומחפשים הזדמנויות נכונות, אתם יכולים להרוויח אותם, ואת זה אנחנו עושים בהרבה מאוד צורות ואופנים כאן במועדון המשקיעים. אוקיי, דניאל שואל, מה עושה שומר שבת במסחר, יש אפשרות לעשות משהו? אז דניאל, תראה, אני מבין את הנושא של שמירת שבת, ואגב, גם ההנפקה של ריווק הייתה כבר בתוך שבת, ההנפקה אבל התחילה לפני כניסת שבת, אנחנו בשעון קיץ, אבל זה מה יש, זאת אומרת, בדרך כלל, אתה יודע, אפשר עוד לגנוב ככה מההנפקה את החצי שעה, השעה הראשונה, השבת היום נכנסת בסביבות 6:30, המסחר בוול סטריט מתחיל ב-4:30, רוב ההנפקות מתחילות איפשהו באזור 5, אז בדרך כלל יש לך איזה שעה, שעה וחצי, וכפי שאתה יכול לראות אפילו על הגרף של ריווק, מדובר פה על תנועה מהירה, אוקיי? מדובר פה על תנועה מהירה בדרך כלל בהנפקה, בדקות הראשונות שלה, אז גם שומרי שבת יכולים להרוויח מזה. אגב, ההנפקות הן לא שאף אחד יחשוב ספציפית ביום שישי, ממש ממש לא. הנפקות לאו דווקא ביום שישי, הם בכל השבוע. אליבאבא וריווק במקרה יוצאות ביום שישי. לירון שואל, מדוע לא רכשת את יהו לפני זמן מה לתיק מועדון המשקיעים? לירון, בתיק מועדון המשקיעים, בתיק מועדון המשקיעים שלנו והעסקאות השבועיות, יש מניות מאוד מאוד ברורות שאנחנו נכנסים אליהן, לא כל מניה אנחנו יכולים להכניס לשם, אבל מדי שבוע אנחנו מציגים במועדון המשקיעים רעיונות השקעה שלא נכנסים לתיק, שהם מגוונים ורחבים, והסוחרים כאן בחדר המשקיעים שלנו יגידו לך גם על השקעות שעשו לנו מאות אחוזים, כמו נטפליקס שרכשנו ב-$70 וזינקה עד $450, או סלג'ין שרכשנו באזור $70 וטיפסה עד אזור $300, תנועות נהדרות. אז יש הרבה מאוד הזדמנויות כל שבוע ושבוע, יש מספר הזדמנויות השקעה במועדון המשקיעים כל שבוע, כך שבמשך חודשים אתה מקבל פה את כל ההזדמנויות האפשריות. ניקח כאן עוד שאלה אחת, כי אנחנו נצטרך לסגור. ברק שואל, האם אני ממליץ לקנות יהו במחיר הפתיחה ביום שני? אז ברק, עוד פעם, מי שרוכש את יהו, על פי המודל שאני הצגתי, המטרה כאן היא מטרה של החזקה ארוכת טווח, אתה יכול לנסות אולי, אם אתה, יש לך ידע במסחר התוך יומי, לנסות אולי לחכות לאיזשהו תיקון, אבל מהצד השני, יכול להיות שתיקון לא יגיע, והמניה תמשיך לברוח למעלה, אז אתה יודע, אלה שיקולים שתלויים כבר בכל משקיע ומשקיע, מהי בדיוק נקודת הכניסה. בעסקאות של מועדון המשקיעים, לצורך העניין הום דיפו, אנחנו הולכים לרכוש אותה בדיוק ביום שני בפתיחת המסחר. בפתיחת המסחר של יום שני. אוקיי, חברים, בסדר, אנחנו פה מסיימים. אם יש עוד שאלות, אז אתם מוזמנים לפנות אליי באימייל, לפנות אליי בפייסבוק. אני אשמח להמשיך לפתח את הדיון. אני מודה פעם נוספת לכולכם על ההשתתפות. לי היה ערב מרתק אתכם.